ארגון האומות המאוחדות החליט לערוך תחרות בזריזות. המשימה הייתה לאכול כיכר לחם שלמה, לזיין בחורה ולגהץ חולצה, כל זה ב7 דקות. הגיעו רק 3 מתמודדים. ולדימיר פוטין מרוסיה, אנגלה מרקל מגרמניה, לזיין בחורה, נכון, אולי יש לה נטיות, אני לא יודע, אבל לא משנה. וביבי נתניהו. פוטין ניגש הראשון, הוא התחיל לאכול את הלחם, סיים לאכול אותו, ואח ששם יד על הבחורה, נגמר לו הזמן. אחריו התייצבה מרקל. היא התחילה קודם לגייס את החולצה, ונגמר לה הזמן כשהיא הייתה רק בחצי הדרך. אחר כך התייצב ביבי. ביבי לא חשב פעמיים, תפס את הבחורה, אמר לה, תגעצי, התחיל לזיין אותה ואכל את הלחם, ועוד נשאר לו גם זמן לעשן סיגר לפני שנגמר לו הזמן. אז כמובן כינסו מסיבת עיתונאים ושאלו כל אחד מהם מה יש לו להגיד. אז פוטין אמר, אצלנו ברוסיה קודם כל אוכל, אחר כך צ'יריב עם צ'יריבום, אם יש זמן אחר כך רק עבודה. נו טוב. אנגלה מרקל אמרה, אצלנו בגרמניה צריך קודם כל עבודה ולעשות עבודה טוב, אם לא טוב עושים מההתחלה. וביבי אמר, תראו, אצלי, אם אני לא אזיין את זה שעובד בשבילי, אני לא אוכל לחם.